היום נצלול לתוך סיפור אחד, סיפור מתועד, על מאבק של אדם במשך 3 שנים תמימות כדי לקבל טיפול למצב רפואי חמור, וכל זה בתוך מערכת הבריאות הציבורית. חשוב להדגיש, כל מה שנאמר פה מבוסס לחלוטין על תיעוד רפואי ועל החוויות כפי שתוארו במקור. הציטוט הזה, מילים של המטופל עצמו, הוא בעצם תמצית הסיפור כולו. זאת זעקה של תסכול, 3 שנים ארוכות שבהן אדם הרגיש שקוף מול המערכת שאמורה לעזור לו. אוקיי, אז כדי שנבין על מה בכלל מדובר, חשוב להכיר את ההבחנה, וזה לא, אתם יודעים, איזה עניין אסתטי קטן. רטרוגנטיה דו-לסתית, כמו שאפשר לראות, זה מצב רפואי ממש רציני. הלסתות פשוט משוכות אחורה, וזה פוגע בנשימה, בתפקוד היומיומי, וזה מצב שמשרד הבריאות עצמו מכיר בו כמזכה בטיפול כירורגי. כלומר, הסכנה פה היא אמיתית ומיידית. תראו את המספרים האלה. זוויות SNA ו-SNB נמוכות, מראות שהלסתות פשוט משוחות אחורה. והנתון הכי קריטי, נתיב אוויר של 5 מילימטרים. זה צר באופן מסוכן. זה לא אני מרגיש שקשה לי לנשום, זה הנה הנתונים היבשים שמוכיחים את זה, שחור על גבי לבן. 5 מילימטרים. זהו רוחב מעבר האוויר של המטופל. זה נמדד בסריקת CBCT, שזו הדמיה תלת-ממדית סופר מדויקת. וכדי לקבל קצת פרופורציה, מחקרים רפואיים מגדירים מעבר אוויר של 6.5 מילימטרים כצער באופן חריג. אז 5 זה כבר קריטי. וחשוב להבין, לא מדובר פה באיזו אי נוחות קטנה, ממש לא. למצב הזה השלכות מתועדות וקשות על החיים, על היום-יום. דמיינו את זה רגע. קשיי נשימה, הפרעות שינה, אפילו דום נשימה בשינה. דברים בסיסיים כמו לפתוח ולסגור את הפה הופכים למשימה. שחיקת שיניים וכאבים זה אומר שכל ארוחה, כל דיבור הופך למאבק. ובעיות אחרות כמו יתר לחץ דם, זה משפיע על הכל. ופה, שימו לב, מגיעה נקודה סופר קריטית בסיפור. שחור על גבי לבן, לפי הנהלים של משרד הבריאות, הטיפול שהמטופל צריך, כולל הניתוח, כלול בסל. הוא זכאי לו. הנקודה הזאת היא הבסיס לכל הדרמה שתבוא אחר כך. אז יש זכאות רשמית, בואו נראה איך זה נראה בשטח, במציאות. ומכאן מתחיל מסע ארוך, מתסכל, 3 שנים בין בתי חולים, בחיפוש אחר תשובה וטיפול. בואו נראה איך שורה של פגישות וייעוצים, לא רק שלא קידמו אותו לפתרון, אלא לפי הטענה שלו, רק הובילו אותו עמוק יותר לתוך מסלול של אבחונים שגויים וטיפולים שלטענתו היו מזיקים. תראו את סיר הזמן הזה, זה פשוט לא יאמן. זה מתחיל באוקטובר 2021 במיון, ממשיך בהפניות לא קשורות כמו לנוירולוג. לאורך כל 2022 הוא מקבל המלצות לטיפולים שמזיקים לו, ובאפריל 2024 השיא יש סריקה שמראה בבירור את הבעיה, וכלום, מתעלמים. כל תחנה כזאת היא עוד דלת שנתרקת. למרות התלונות, פעם אחר פעם, בשום שלב לא מבצעים אבחון מקיף עם הדמיות כמו שצריך, ואפילו מציעים לו ניתוח בלי שכל התיעוד הרפואי מונח על השולחן. אז מה שחשוב להבין פה זה לא רק שלא עזרו לו, אלא שחלק מההמלצות שקיבל, כמו לעקור שיניים או להשחיז אותן, פשוט החמירו את המצב. הן פגעו בו פיזית והחריפו את בעיית הנשימה. וזאת השאלה שכל הזמן מעדדת ברקע, נכון? למה? למה כלים כל כך בסיסיים וכל כך חיוניים לאבחון פשוט לא נעשה בהם שימוש? למה ממליצים על טיפולים בלי לעשות את בדיקות היסוד שחייבים לעשות? בואו ניקח דוגמה קונקרטית, וזו דוגמה מדהימה. ציטוט ישיר מרשומה רפואית, רופא אף אוזן גרון, אפריל 2024. כתוב שם, האורופרינקס רחב, ללא רטרוגנטיה. נשמע חד וחלק, שאין בעיה, נכון? אבל, וכאן הסתירה צורמת. סריקת CT, שנעשתה באותו בית חולים ממש, מראה תמונה הפוכה לגמרי. היא מראה את אותם 5 מילימטרים של מעבר אוויר צר, ומאשרת בפירוש שיש רטרוגנטיה קשה. אז מה יש לנו כאן? סתירה מוחלטת בין מה שרופא כותב אחרי בדיקה בעין, לבין מה שההדמיה האובייקטיבית מראה. וזה לא מקרה חד פעמי, ממש לא. זה דפוס שחוזר על עצמו. ברשומות כותבים סגר תקין, אבל במציאות חסרות לו 4 שיניים, הסגר לא יציב בכלל. כותבים אין בעיית נתיב אוויר ברורה, למרות שיש תיעוד של 5 מילימטר. כותבים יחסי לסתות מסוג 1, כשבפועל זה סוג 2. הפערים האלה הם פשוט לא נתפסים. הדפוס הזה חוזר על עצמו לאורך שנים, במחלקות שונות. ברפואת הפה רואים סגר לא יציב, אבל ממליצים על השחזת שיניים. בשיקום הפה ממליצים שוב על הקירות והשחזות, למרות שהשיניים כבר גמורות. רופא אף אוזן גרון כותב לא הרחב, ואין בעיה, בלי לעשות שום הדמיה שתקבע את זה.
והאורתודונט רושם הבחנה שגויה של מבנה השלד, שוב, בלי צילומים מתאימים. איך זה יכול להיות? איך הרשומות הרפואיות הרשמיות סותרות פעם אחר פעם את העדויות, גם הפיזיות וגם אלו שרואים בצילומים? עכשיו אנחנו מגיעים לחלק אולי הכי מתסכל בסיפור. הרגע הזה שבו הבעיה הפיזית, הברורה, מתחילה להיות ממוסגרת כבעיה פסיכולוגית. הפוקוס של המערכת משתנה. במקום לטפל בבעיה רפואית, מתחילים לנהל מטופל בעייתי. אז מה קורה? במקום אתם יודעים לעצור, לבדוק את התיקים הסותרים, אולי לעשות בדיקת איכות, התגובה של בית החולים להפנות את המטופל להערכה פסיכולוגית. זה לא היה מהלך של דאגה אמיתית למצבו הנפשי של המטופל. זה מתואר כמעט כמו מהלך טקטי. ברגע שהמערכת מבינה, לכאורה, את גודל הכישלון שלה, היא שולפת קלף חדש. והנה, שחור על גבי לבן, ציטוט מהתיעוד הרפואי. כותבים שהלסת מוחזקת בעמדה לא תקינה, כאילו זו בחירה. והמסקנה? הערכה פסיכולוגית. לא התייחסות לבעיה המבנית, לבעיה האמיתית. והדוח הזה, כך ניתן, הוא הופך להיות הבסיס לסיפור חדש לגמרי, נרטיב שנבנה סביב המטופל, כשלפי הטענה יש לו מטרה אחת, להזיז את האחריות מהמערכת ישר אליו. תראו את הפער הבלתי נתפס הזה. בצד אחד יש מציאות פיזית, עובדות, בעיה מבנית חמורה, דום נשימה, מעבר אוויר צער, כאבים. ומצד שני, תראו את התגובה של המערכת. בוא נשלח אותך לפסיכולוג, לפסיכיאטר. הנתק פשוט מוחלט. וכאן זה מגיע לרגע שהוא פשוט סוריאליסטי. ספטמבר 2024. אחרי 3 שנים שהוא מבקש טיפול, מנסה להסביר, מתחנן לעזרה, המטופל בסך הכל שואל שאלה לגיטימית. הוא שואל, מה הקשר בין בעיית הלסת שלי לפסיכיאטריה? והתגובה? מפעילים הזקה, קוראים להבטחה, זה רגע שממחיש עד כמה המערכת יכולה להתבצר ולהיות אטומה כשהיא מרגישה שמישהו, ובכן, מערער עליה. זה הרגע שבו כל אמון פשוט נשבר לרסיסים. וכאן רואים איך התיוג הפסיכולוגי הראשוני הפך לכאורה למין כרטיס כניסה לתחייה. בתי חולים אחרים השתמשו בזה כבסיס כדי לסרב לטפל. וזה, אם נכון, יוצר בעיה חמורה של אפליה בין מטופלים. ויש פה עוד פרט אחד שהוא אולי קטן, אבל הוא כל כך משמעותי, הוא פשוט מדגים את הכשל. אחד התסמינים המרכזיים של המצב הזה הוא דום נשימה בשינה. זה מסוכן. והפתרון הפשוט, הבסיסי, הוא מכשיר סיפאפ. אבל לפי המקורות, לאורך כל הדרך, בכל בתי החולים, אף אחד, אף פעם, לא הציע לו את זה. ההתעלמות הזאת, זה אומר הכל. כל החוויה הקשה הזאת מעלה שאלה הרבה יותר גדולה. האם זה פשוט מקרה בודד, צירוף מקרים מצער, או שאולי זה סימפטום של בעיה הרבה יותר עמוקה במערכת? הציטוט הזה, מתוך דוח של רופאים לזכויות אדם, נותן לנו רמז לתשובה. הוא אומר שגם כשיש הפרה של כללי האתיקה, למטופלים אין באמת למי לפנות. משרד הבריאות, הגוף שאמור לפקח, מתואר כרגולטור חלש. זה נותן את ההקשר הרחב יותר לתחושת חוסר האונים הזאת. טוב, אז אחרי שהמערכת הציבורית בעצם הגדירה אותו כבעיה וסגרה עליו את הדלת, מה נשאר לו לעשות? מול חומה כזאת הוא נאלץ לצאת ולחפש תשובות, מחוץ למערכת. וצריך להבין, זה לא איזה חיפוש קטן. זה אומר להוציא המון כסף מהכיס, לעלות על מטוס, לטוס לצד השני של העולם, כל זה רק כדי לקבל את מה שהמערכת הציבורית הייתה אמורה לתת לו פה, מההתחלה. ושם, באופן לא מפתיע בכלל, ההבחנה אושרה מיד, וגם ההמלצה לניתוח. את האישור שהוא לא הצליח לקבל במשך 3 שנים במערכת הציבורית, הוא קיבל בקלות בחול. הטבלה הזאת, תראו, היא פשוט מסכמת את כל האבסורד. בצד אחד, מה שהיה צריך לקרות לפי סל הבריאות, מכשיר סיפאפ, אישור שיניים, ניתוח. בצד השני, מה שקרה בפועל, הפניות לתחום בריאות הנפש, בדיקות שגויות, טיפולים מזיקים, הניגוד פשוט צועק. וזה מביא אותנו לשורה התחתונה, שהיא פשוט מקוממת. מתברר שהמטופל הוא לא סתם עומד בקריטריונים, הוא מקרה קלאסי, מקרה ספר לצורך בניתוח הזה, והוא זכאי לו בחינם עם טופס 17 בכל בית חולים ציבורי. כל מסע האיסורים הזה היה מיותר לחלוטין. אז בואו נדבר על העובדות, על מדע, על ההוכחות האובייקטיביות שהיו שם כל הזמן. במצב רגיל, הלסת אמורה להחליק טיפה קדימה, אבל הטיפולים שהוא עבר, כמו השחזת שיניים, ביטלו את ההחלקה הזאת. התוצאה, במקום לזוז קדימה, הלסת שלו פשוט נפלה אחורה, וזה חנק לו עוד יותר את נתיב האוויר. הייתה ראייה קריטית, צילום פנורמי.
בצילום רואים בבירור שהמטופל מחזיק את הלסת שלו קדימה. למה? כי זה פיצוי של הגוף כדי לפתוח את נתיב האוויר. הקונדילים, כלומר מפרקי הלסת, לא במרכז. מה זה אומר? שהלסת כל הזמן מנסה לפצות על בעיה מבנית, בעיה בשלד. אז איך ייתכן שראייה כל כך ברורה פשוט זוכה להתעלמות, פעם אחר פעם? התרשים הזה מראה את זה בצורה הכי ברורה שיש. אין פה מקום לוויכוח. סריקת ה-CBCT הוכיחה שאם רק מקדמים את הלסת שלו קדימה, כמו שעושים בניתוח, מעבר האוויר קופץ מ5 ל7 מילימטרים. אז לאן כל זה מוביל אותנו? מצבו הבריאותי של המטופל ממשיך להידרדר, והמערכת, שהייתה אמורה להיות רשת הביטחון שלו, פשוט דחפה אותו החוצה. והאופציה היחידה שנותרה היא בדיוק זו שהמערכת הציבורית נועדה למנוע מאיתנו להגיע אליה. האופציה היחידה שנשארה על השולחן, לשלם על הכל באופן פרטי. אנחנו מדברים פה על מאות אלפי שקלים. מאות אלפי שקלים עבור הליך שהוא כבר כלול בסל הבריאות. הליך שהוא היה אמור לקבל מהמדינה, זו בחירה בלתי אפשרית בין להמשיך לסבול לבין להיכנס לחובות עצומים. זה כמעט שני עולמות מקבילים. בצד אחד המסקנות של המערכת הציבורית, סגר תקין, בעיות פסיכולוגיות, לא זכאי. בצד השני, העדויות האובייקטיביות, בעיה מבנית חמורה, עומד בכל הקריטריונים, צריך ניתוח, הפער דרמטי. וזה משאיר אותנו עם השאלה שהמטופל עצמו שואל. שאלה שהיא לא רק שלו, היא בעצם של כולנו. האם אדם שהמערכת שלה ממנו את זכאותו, צריך עכשיו לבקש נדבות כדי לממן את הטיפול שמגיע לו על פי חוק? הסיפור של המטופל הוא הרבה יותר מסיפור אישי. הוא מעלה שאלה שנוגעת בסופו של דבר לכולנו. כשהמערכת נכשלת, מי באמת משלם את המחיר? והמחיר הוא לא רק בכסף, נכון? הוא גם בבריאות ובאמון שאנחנו נותנים במערכת.